סיפר רבנו הקדוש מעשה נפלא על בן מלך שהשתגע וחשב שהוא תרנגול הודו. מה עשה אותו בן מלך? התפשט ערום, ירד מתחת לשולחן והתחיל לאכול פירורי לחם ועצמות. הגיעו אליו המשרתים ונבהלו, והזמינו אליו רופאים, והרופאים ניסו לרפא אותו והסבירו לו שהוא בעצם בן מלך, וניסו בכל מיני דרכים, אבל הוא התעקש, הוא תרנגול הודו. וככל שניסו להסביר לו שהוא בן מלך, זה אדרבה, זה רק חיזק לו, הוא התחזק יותר כנגדם שהוא תרנגול הודו. טוב, המלך היה בצער גדול מזה, ולא ידעו מה לעשות. יום אחד הגיע חכם אחד למלך, ואמר למלך שהוא מוכן לרפא את הבן שלו. מה עשה אותו חכם? גם הוא התפשט ערום וירד מתחת לשולחן. ראה אותו בן המלך, שאל אותו, מי אתה? שאל אותו חזרה, החכם, ומי אתה? ענה, אני תרנגול הודו. אמר לו, גם אני תרנגול הודו. טוב. אחרי כמה ימים, שהם הספיקו להתחבר קצת, והבן מלך כבר נתן בו אמון, שאל אותו החכם, נראה לך שתרנגול הודו יכול להיות לבוש עם חולצה? לדעתי, תרנגול הודו יכול להיות לבוש עם חולצות. עם חולצה, ויש גרסה אפילו שרבנו אמר החכם אמר שהוא ראה במקום מסוים תרנגול הודו עם חולצות. בכל אופן, זרקו על המשרתים שתי חולצות לעברם ולבשו, החכם והבן מלך לבשו חולצות, וכך המשיכו להיות. זאת אומרת, אפשר להיות תרנגול הודו עם חולצה. אחר כך שאל אותו החכם, נראה לך שתרנגול הודו יכול להיות לבוש במכנסיים? לדעתי כן. שוב זרקו אליהם שני זוגות מכנסיים, והם לבשו מכנסיים, וכך לאט לאט הם התלבשו. אחר כך שאל אותו חכם, נראה לך שתרנגול הודו חייב לאכול דווקא פירורים ועצמות, ואם הוא יאכל מאכלי אדם טובים, מה, בגלל זה הוא יפסיק להיות תרנגול הודו? לדעתי לא. אפשר גם לאכול מאכלי אדם טובים. ואז הם התחילו לאכול מאכלי אדם. אחר כך שאל אותו החכם, ונראה לך שהתרנגול הודו חייב להיות מתחת לשולחן, ואם הוא יושב ליד השולחן על הכיסא ויאכל, זה בעיה. וכך ריפא אותו החכם. הסיפור הזה, המשל הזה שרבנו סיפר, בעצם בא לתאר את המצב של עם ישראל, שנקרא בני בכורי ישראל. המלך הוא כמובן הקדוש ברוך הוא מלכו של עולם, ובן המלך זה כל יהודי ויהודי. אם נתבונן על המילה יהודי והמילה הודי, נראה שההבדל ביניהם זה האות יוד. אם ניקח את האות יוד מהיהודי, יישאר לנו הודי. כי האות יוד מסמלת את נקודת היהדות. וגם יהודי נקרא יוד, כידוע, כן? ביידיש, בגרמני, יוד, על שם נקודת היהדות. האות יוד, שהיא נקודת היהדות, כאשר היהודי מאבד את הקשר שלו עם נקודת היהדות שבו, אז הוא מתחיל ממצב של בן מלך למצב לא של אדם פשוט, אלא בהמה בדמות אדם. ואז הוא נופל אפילו מתחת לשולחן, שזה מתחת לשולחן ערוך. כי השולחן בעצם מסמל את, נקרא לזה, הקו האדום של היהדות, שבו בעצם, בעניין של השולחן ערוך, בו הוא מורה לנו איך היהודי אמור להתנהג. ועכשיו נמצא בן מלך מתחת לשולחן, מתחת לשולחן ערוך, ואוכל מאכלי בהמה, והוא נראה בהמה בדמות אדם. כל זה למה? כי הוא איבד את הקשר עם הנקודת היהדות שבו, שזה היוד הזו. האות יוד היא גם האות הקטנה ביותר בכל אותיות א' ב'. האות יוד היא בעצם נקודה. היא נקודה. הנקודה הזו, שהיא נקודת היהדות, היא גם עניין של הנקודה הטובה, והיא גם עניין העשייה המינימלית שכל אחד ואחד, אם הוא היה מבין שבעצם התשובה שלו
לעשות אפילו מעט מאוד, וזה חשוב ויקר בעיני השם יתברך, אז ממילא הוא היה מוסיף את היהוד להודי שלו, והופך היה מהודי ליהודי. בעיה שלנו, שאנחנו לא נותנים לדבר הזה חשיבות. ובעצם החכמים שבאים עכשיו לנסות לרפא את בן המלך, יש כאן כמה וכמה טעויות שלהם. דבר ראשון, הם נשארים במעמד הגבוה שלהם, הם לא יורדים אליו, לא מדברים אליו בגובה העיניים, מה שנקרא, ומנסים עכשיו להרים אותו אליהם בשלט רחוק, שהוא עכשיו יעלה למקום שלהם. זו טעות אחת. טעות שנייה, הם מנסים להפוך ממצב קיצוני אחד, מבהמה בדמות אדם, להפוך אותו להיות לא סתם אדם, אלא בן מלך, שזה האדם, כן? האדם המושלם. איך? בבת אחת, לא בהדרגה, לא ב... כן? וזו הטעות השנייה. ולכן בן המלך כמובן, הדבר הזה מאיים עליו, והוא רק מחזק לו, כן? הוא רק מתחזק שהוא כן תרנגול הודו, כן? הוא לא רוצה להסכים עם זה, כן? והדבר השלישי בעצם, הם באים ואומרים לו שמתחת לשולחן ארוך, מתחת לשולחן, שם, איך אומרים, אי אפשר להמליך את הקדוש ברוך הוא מתחת לשולחן ארוך. מה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא מתחת לשולחן ארוך? התפילה של העולם היא שאו שאתה מקיים את השולחן ארוך, או אם אתה לא מקיים, אז זה באמת לא משנה מה אתה עושה. הוא אמר את זה בצורה קצת קיצונית, רבנו אמר, העולם אומרים שאם אדם כבר אוכל חזיר, אז שינטוף לו השומן על הזקן. ואני אומר, שאם אדם כבר אוכל חזיר, אז שלפחות לא ינטוף לו השומן על הזקן. זאת אומרת, בעצם באמירה הזאת של העולם, העולם זה כל צורת החשיבה של העולם, שזה הצורה של החשיבה של כל החכמים האלו, או החוכמה שנמצאת אצלנו, זה החוכמות שלנו, של כל העולם, היא, או שאתה עכשיו אוכל כשר, כן? או שאם אתה כבר לא אוכל כשר ואתה אוכל חזיר, אז זה לא באמת משנה אם נוטף לך שומן על הזקן או לא נוטף לך שומן על הזקן. כלומר, אם כבר ירדת כזה נמוך, אז יותר נמוך מזה, קצת פחות נמוך, זה לא משנה. הרבנו ואומר, לא, בסדר, אם אתה עכשיו נמצא במצב כזה קשה, אתה לא מסוגל להתגבר על על היצר הרע שלך, בעניין של אכילת חזיר, מה שהוא הביא לנו, אבל אתה יכול לעשות את זה קצת פחות תאווה, כן? קצת להתנתק מהמקום שלך, קצת לנסות להתרומם, אפילו שאתה עדיין בתוך המסגרת של המתחת לשולחן ארוך, של העבירה, כן? שזה לנתק את עצמך מהרע אל הטוב, אפילו כחוט השערה. זאת אומרת, למרות שאני נמצא עכשיו בתוך אזור הרע, בתוך אזור הטומאה, ואני עכשיו מנסה עכשיו להתקדם לכיוון הטוב. נתאר לעצמנו שאדם עכשיו שבוי בעזה, כן? והוא הצליח לברוח מהשובים שלו, ואין לו כלי רכב, והוא צריך ללכת ברגל, ועד שהוא יגיע לגבול, כן? זה יכול לקחת שבועות. אז נגיד לו, אל תעשה צעד, כי בצעד אחד אתה הרי לא תגיע. ואל תעשה 10 צעדים, כי אתה לא תגיע ב10 צעדים. ברור שלא. מה נגיד לו? תתחיל. כל התקדמות, כל צעד, הרי מקדם אותך להגיע בסופו של דבר, לחצות את הגבול ולחזור לארץ. ככה, אם אדם היה יודע שבעצם התשובה שהוא עושה, היא, מה שנדרש ממך זה לעשות את מה שאתה יכול לעשות, ולא דורשים ממך לעשות את מה שאתה לא יכול לעשות, כן? אז כולם היו בתשובה, כולם היו בעצם עושים את מה, כן, את מה שהם יכולים לעשות, וככה לאט לאט היו מתקדמים, וגם אם ההתקדמות הייתה איטית מאוד מאוד מאוד. אז עצם הזלזול בנקודה שאנחנו מאבדים את היוד, כמו שאמרנו, היא הגורמת לנו ליפול, חס וחלילה, ממדרגה של היהודי למדרגה של ההודי, וליפול מתחת לשולחן, שזה מתחת לשולחן ארוך. אך פעם, שזה רבנו הקדוש,
כן, עם העצות שלו, בעצם בא ואומר לנו דבר כזה. קודם כל הוא מדבר איתנו בגובה העיניים. נותן לנו לבחור. הוא לא בוחר בשביל בן המלך. הוא לא אומר לו, בוא עכשיו, כן, בוא תלבש חולצה, תתלבש. לא. הוא קודם כל, לאט לאט, איך אומרים, מתבשל בבישול איתי, כן, איתו ביחד, מתחבר איתו. ואחרי שהוא נותן בו אמון, אז הוא שואל אותו, מה דעתך? האם תרנגול הודו יכול להיות לבוש בחולצה? ויכול להיות שאם באמת בן המלך היה אומר לו לא, על דעתי לא, אז החכם היה ממתין עוד קצת בסבלנות, עד שהוא יסכים איתו. כן, ברגע שהוא יסכים, אז הם ילבשו חולצות, אבל החולצה שהוא לבש, זה לא בא כי החכם כפה עליו את החולצה. זה בא כי הבן מלך הגיע למסקנה שאני יכול להיות לבוש בחולצה. בעצם, אז הוא פה מתחיל להתקדם איתו, כן? הוא מתחיל להתקדם איתו לפי הקצב שלו, ואז הוא לובש מכנסיים וכן הזו הדרך, עד שבסופו של דבר, כמו שאמרנו, הוא מעלה אותו למצב של בן מלך כאשר הוא מחזיר אותו למצב הקודם. על העניין של ההמשך, אנחנו בעזרת השם נדבר בפרק הבא, אבל כמו שאמרנו, אז דווקא ההתקדמות האיטית היא זו שגורמת לבן המלך לחזור, לאט ובטוח, כן? והמשך יבוא עם יוצא השם. אהבתם והתחזקתם מהקצרים? העבירו אותם גם לחברים. כמו שרבנו ציווה לתלמידיו ואמר, אל תהיו עצים יבשים שאינם עושים פירות. ודזכו להבטחת חז"ל שהבטיחו, כל המזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו. ואם גם אתם רוצים להיות שותפים להשתתף בהפצת הקצרים, וגם תוכלו להקדיש אותם לזכות ולהצלחת ולרפואת עוללו נשמת יקירכם, התקשרו לטלפון המופיע בתמונת הוידאו. ברוכים תהיו, שזכות רבנו הקדוש תגן עליכם, אמן.